שלום, אנחנו שוב בתוכניתנו בריא לדעת. ומה יש לנו היום בתוכנית? מהם הפרעות שינה ואיך מטפלים בהם? איך מטפלים בכאב לפי השיטה היפנית? כיצד ניתן לרפא את מחלת האור ויטלגו על ידי הרפואה הסינית? כל זה ועוד נפגוש היום בתוכנית עם צוות המומחים שלנו ויהיה בריא לדעת. איתי באולפן דוקטור הילה גבע אבירם, מנהלת מכללת מדיטב, הרשת מכללות לרפואה משלימה, מר אייל מליחי, מומחה לרפואה יפנית וסינית ממזרח ומערב, ומר יצחק זילברשמיט, מומחה לרפואה יפנית וסינית גם ממזרח ומערב. שלום לכם. ברוכה. האם קורה לכם שאתם לא מרוכזים במשך היום? עצבניים, חסרי כוחות, אולי חסרי סבלנות? מחקרים קובעים כי ייתכן והדבר תלוי באיכות השינה שלכם, כמו גם בשעות המנוחה בלילה. דוקטור הילה גבע אבירם, מה קורה מבחינה פיזיולוגית שאנחנו ישנים? אני חייב לומר לך שאחד הנושאים הכי מרתקים עבורי ברמה האישית. נתחיל מבחינה פיזיולוגית עם החושים. החוש הראשון שנרדם זה חוש הראייה. אז יש חשיבות גם שיהיה לנו, אם התרגלנו לחושך מוחלט, שיהיה חושך ולא אור חזק מדי. החוש השני זה חוש הריח, שהוא בעצם לא נרדם לגמרי, אבל בעיקר ריחות שאנחנו אמורים לא להריח, אנחנו לא מריחים כמו ריח לא נעים. לעומת זאת, אם יש שריפה או חומרים גז דליף, אנחנו גם את זה לא, זה עלול לסכן אותנו. מה שלא נרדם בכלל זה חוש המישוש, זה האור. ולכן השיקום של האור זה במהלך השינה. אנחנו נעיר מישהו כשבמגע עם האור. גם הטמפרטורה יורדת, אז צריך גם בקיץ איזשהו בגד חם כדי לשמור על חום גוף. מבחינת המערכות הפנימיות יש ירידה בדופק, בלחץ הדם, בכמות הנשימות, ולכן זה גם שיקום, וצריכים לשים לב לאנשים שסובלים מדום נשימתי, שהנשימה עלולה להיעצר להם. אנחנו שמים לב גם מבחינת מערכת העיכול, לא לאכול ארוחות כבדות לפני השינה. מערכת העיכול אמורה בעצם לפנות פסולת ולא לפרק את המזון שנאכל סמוך לשינה. אבל שנייה, לפני מערכת העיכול או במקביל, מה קורה עם השמיעה? דיברת על ראייה, דיברת על ריח? השמיעה שלנו נהיה סלקטיבית? השמיעה שלנו בהחלט סלקטיבית. אם אני רגילה לרעש מסוים של אוטובוס שעובר או כל רעש אחר, אני לא אשמע אותו. אבל אם פתאום יש איזה טפטוף של ברז, זה מאוד יפריע לי, או מישהו קנה מזגן חדש ואני אתחיל לשמוע, זה יפריע לי. כי בשקט מוחלט בחדר ילד לא ירדם, אבל עם רעש של אוטו שהוא נוסע ולוקחים אותו לטייל, הוא ישן יופי. תלוי איך מרגילים אותו, אולי אפשר גם להרגיל אותו עם איזה מוזיקה שקטה. אוקיי, אז בואי נחזור רגע למערכת העיכול, עצרתי אותך שם. מערכת העיכול אמורה לפנות פסולת ולא לפרק את המזון. לכן גם הארוחה, שאני אתייחס לזה בהמשך, היא צריכה להיות ארוחה מאוד קלה לעיכול. זה גם מעורר, וגם השינה לא תהיה טובה אם נאכל ארוחה כבדה, מעבר לזה שאם ישנם גם חומרים שהם מעוררים במזון עצמו. גם מערכת השתן לא אמורה לעבוד בשינה, אנחנו לא אמורים להתעורר לשירותים באמצע הלילה, אז לשים לב לא לשתות הרבה סמוך לשינה, אלא במשך היום. השינה כמובן חשובה לנו לא רק מבחינה פיזית, גם מבחינה נפשית. זו התנתקות מהמחשבות שלנו, מהרגשות. אנחנו עובדים יותר בתת מודע, זמן לחלומות, לדמיון, שזה חלק מאוד חשוב לנו. וכאן יכולה לתת גם טיפ, שאם אני צריכה ללמוד למבחן, אני אקרא את החומר לפני הסמוך לשינה, אני אתעורר בבוקר, אני אזכור אותו יותר אז, טוב. אז ניגע במבחן או בכלל, האם הנושא של שעות שינה זה קלישאה, או חשוב, יש מספר שעות שינה חשוב למבוגר, לילד, יש התייחסות לזה? יש, כמובן זה מאוד אינדיבידואלי. בהתחלה תינוק שנולד ישן כמעט 22 שעות ביממה, לאט לאט זה מגיע ל-8-9 שעות, גיל ההתבגרות צריך קצת יותר, הורמון הגדילה מופרש בשינה, ואנחנו רואים שילדים בגיל ההתבגרות פתאום אוהבים יותר לישון. אם הם לא ישנים טוב, אז יש השפעה על מערכת העצבים. כלומר, חשוב לנו להקפיד על מספר שעות שינה, זה כן, ישר ישליך כן. על היום שלנו. נכון. מבוגרים לפחות שש שעות ביממה. אני אומרת, ביממה אפשר גם לשלים במשך היום. אנחנו רואים אצל קשישים שהם אומרים לנו שהם בכלל לא ישנים, אבל גם העצימות עיניים לכמה דקות, זה מצטבר לשעות שינה. מה למשל תאמרי למישהו שאומר, שמי, אני בלילה, זה השעות הטובות שלי. עזבי, זה השעות, למה לבזבז את זה על שינה? שם אני חי, שם אני פורש, שם אני לומד. אנשים לומדים בלילה. זה השעון הביולוגי שלו כנראה, שלוקח 29 יום להרגיל. בכל מקרה, אם זה אורח החיים שלו וזה מתאים לו, זה בסדר גמור. העיקר שישן מספיק שעות שינה ביממה. אז זה אינדיבידואלי. כן, ואנשים שעובדים במשמרות ואין להם שעון ביולוגי קבוע,
יש השפעה ישירה על מערכת העצבים והתפקודים היומיומיים. אז מה הם הפרעות השינה הקיימות, הפופולריות שאנחנו פוגשים? יש שלושה סוגים. קושי בהירדמות, זה יכול להיות גם כי מחשבות מטרידות אותנו, או כי באמת אכלנו, או משהו אחר מפריע לנו. אם חוש המישוש לא נרדם והאור, אז יכול להיות שיש משהו שמפריע לנו מבחינת בגד לא נוח, או טמפרטורה, ואז קשה להירדם. ההפרעה השנייה זה השינה לא רציפה. זה יכול להיות גם בגילי מסוימים שיש קצת צניחת איברים וצריך גם לקום לשירותים, או בעיות אחרות גם. והפרעה אחרת, שזה יותר אופני אצל מבוגרים, זה קימה מוקדמת מדי, יקיצה מוקדמת. הגוף מייצר את היקיצה. כן, אבל גם שעות שינה קשורות ואיכות השינה לחומרים שזורמים בזרם הדם. אוקיי. וזה בא ומושפע ממה שאנחנו אוכלים. איפה אנחנו פוגשים את המחסור שינה בשעות הערות? איפה זה משפיע? זה משפיע על מצב רוח, זה משפיע על... מה קורה לאדם שהוא בחוסר שעות שינה? לא הייתי רוצה להיפגש איתו בבוקר בפקקים על הכביש. לפי מה שאת אומרת, נראה לי שרוב האנשים בחוסר שעות שינה. לא בהכרח, הם כמובן עצבנים, לא רגועים, חסרי סבלנות, וגם מבחינת הקליטה האינטלקטואלית היא גם בעייתית. כלומר, זה פוגע ישר בתפקוד. כן. יש היום, בתחום שאת באה ממנו, נושא של מזונות כאלה ואחרים שכדאי לעשות בהם שימוש כדי לטפל או לעזר? בהחלט. אני באה מתחום הנטורופתיה, שהיא מדברת על שלושה פרמטרים, על תזונה, על מצב הנפשי ועל הפעילות הגופנית היומיומית. אז ישנה מזונות שאני יכולה להגיד מה לאכול לפני השינה, שזו ארוחה קלה, שלמשל מרק עם שיבולת שועל, שיש בזה הרבה מגנזום ובי קומפלקס שעוזר, זה מצוין, או ארוחה קלה של ירקות, אפילו יוגורט, תמרים, בננה. זה שלב שמתחיל להלחיץ אותי, שמדברים על מתכות באוכל, אבל אוקיי. אני שומע מגנזיום במרק, זה מלחיץ, אבל בסדר, אוקיי. מגנזיום זה אחד המינרלים הראשונים שעוזרים לנו גם... אני לא נגד. חרדה קלה, אבל לא נגד. ומעבר לתזונה, זה לא רק מה אני אוכל לפני השינה, זה מה אני אוכל במשך כל היום, ומה בעצם בכל החיים, כי זה אורח חיים בריא. זה לשתות מספיק מים במשך היום ולא לפני השינה, לאכול בעיקר פחמות מורכבות שמכילות ויטמינים שמשפיעים על מערכת העצבים, כמו בי קומפלקס שיש בהם, גם מינרל כמו המגנזיום שנבלת ממנו, וכמובן לאכול גם חלבון, חלבון זה החשיבות ראשונה, הפרוטאין, לגוף, חלבונים מלאים, זה יכול להיות ביצים, דגים, עוף, צמחונים, שילוב של דגנים וקטניות, ושומנים טובים. שומנים טובים זה שומנים לא מחומצנים ולא מטוגנים, במיוחד שומן מסוג אומגה 3 שנמצא לנו בדגים מהים הצפוני, בזירי פשטן או מרווה, אלה משפיעים ישירות על מערכת העצבים ועל שינה יותר טובה. אני רוצה לקחת כל מה שאמרת רגע ולפנות לצופה שלנו בבית שרואה ומבין, אוקיי, מה יקרה לי אם אני לא ישן, איך זה משפיע עליי, עכשיו ברור לי למה אני עצבני ביום, חסר סבלנות, כי אני בחרתי לישון שעתיים בלילה. אם אנחנו סוגרים את הנושא הזה על קצה המזלג בסגירת הנושא, שניים, שלושה דברים קטנים, זאת אומרת ישר, כלומר, אחת, שתיים, שלוש, עשה, אל תעשה, מבחינת כושר גופני, לרוץ לפני שנה לא, קח את הטיפים האלה, שאני יותר טוב, ומה שנקרא, תניח לנו ביום. שלושת הפרמטרים שציינתי עליהם, שזה היה תזונה, ועל זה דיברנו, על מזונות שהם יותר מרגיעים, לא גם לקחת מזונות מהורים, לא קפה, וקולה, ושוקו, ותה, אלה חומרים מעוררים, גם לא הרבה במשך היום, כי זה יכול להשפיע לכיוון השינה. אלה התזונה, אבל אנחנו מתייחסים גם לפעילות גופנית, לשמור על אורח חיים בריא. פעילות גופנית היא מצוינת, כמובן לפחות 3-4 פעמים בשבוע פעילות אירובית, הליכה, ריצה, כל אחד מה שהוא אוהב, אבל לא לעשות פעילות אינטנסיבית סמוך לשינה כשלוש שעות, כי זה מעורר. הליכה קלה יכולה להיות. אז פעילות קלה, תזונה, נכונה, ועוד פעם חוזר וחוזר מודעות, מודעות, מודעות. כאבי ראש, זה משהו שאנחנו נפגוש בדרך כלל שני אנשים, את זה שלא נרדם ואת זה שפגש אותו. זה פחות או יותר. קשורים לאותו מגנזיום, כי גם לכאבי ראש וגם מיגרנות קשור מגנזיום. בכל מקרה, גם יש שיטה של לעשות את הגוף, את כף הרגל, למשל, כל אחד יכול לקחת קרם ארומטי ולעשות את הגוף. אמבטות עם שמנים שהם מרגיעים, כי גם הריח משפיע. גם נושא של מצב נפשי זה לחשוב מחשבות טובות, לנתח את מה שעברנו במשך היום כמה זמן, דמיון מודרך. ולחשוב טוב וגם לחיות טוב. תודה לדוקטור הילה גבע אבירם. צמחי מרפא, דיקור יפני.
מגנטים ושימוש במכשור מודרני מתקדם, אלו הם רק חלק מהמושגים שנכללים בתוך רזי החוכמה הסינית העתיקה, שעם הזמן התפתחו לתורה טיפולית של ממש. המעניין הוא שהרפואה היפנית לא מסתמכת רק על השיטה המסורתית טבעית, אלא היא גם שואבת הרבה מן הרפואה המערבית המתקדמת. יושב איתנו יצחק זילברשמיט, שיחד איתו נדבר על הרפואה היפנית בכלל ועל שיטת ה-YNSA בפרט. האם יש הבדל בין רפואה סינית ליפנית? כלומר... אכן. הרפואה היפנית בעצם באה מתוך הרפואה הסינית. הרפואה הסינית התפתחה לפני אלפי שנים על ידי הקיסר הצהוב. הוא גילה שיש לנו איזושהי מערכת של מרידיאנים, כמובן שזה סיפור קצת יותר ארוך, איך גילו את זה. והרפואה היפנית התפתחה מתוך העניין הזה. כשברפואה היפנית, על מה שאני בעצם רוצה לדבר, זה על ה-YNSA. על השיטה YNSA. כן, שזו שיטה שהיא בעצם המציא אותה בחור בשם יממוטו. ה-YNSA זה יממוטו ניו סקלפ אקופנצ'ר. ומה שהוא מצא בעצם זה שעל ידי דיקור באזור הראש, אפשר באופן מיידי להקל על כאבים, וזה בעצם שיטת איזון שעומד בפני עצמה. היפה בשיטה הזאת היא שהאפקט הוא מיידי. זאת אומרת, שמתי מחט, אני רוצה לראות אפקט עכשיו. אם לא, או שהמחט לא במקום, או שמשהו במה שאני עושה לא בסדר. סוג של קסם. ממש סוג של קסם. זאת אומרת, אנשים באים אליי למשל עם בעיות כתף, אני אומר לה להרים את היד, מרים אותה עד עינה, אני שם את המחט. כלומר, מדובר על כל סוג כאב או על כאבי ראש? כל סוג כאב. כל סוג של כאב בגוף. במקום הזה של הראש, אתה אומר, יש נקודה שפותרת כל כאב? ישנן נקודות, סדרה של נקודות, לא נקודה. ישנן סדרה של נקודות שנמצאות פה באזור של הראש, וכל נקודה בעצם היא מכוונת לאיבר מסוים בגוף, גם לאיבר פנימי וגם לאיבר חיצוני. וידי דיקור הנקודה, האיבר מגיב באותו רגע. אז אנחנו מדברים על שיטה שנותנת פתרון לכל סוג כאב. והרוב או הכל זה דרך הנקודות הספציפיות. למעשה כן, דרך הנקודות האלה שלמעשה נמצאות באזור הזה של הגוף, נמצאות פה באזור הרקה ובאזור המצח, אנחנו למעשה יכולים על ידי דיקור הנקודה באופן שטחי ולא כואב בכלל, לקבל תוצאות ואפקט מיידי על כל בעצם בעיה שהגוף מעורר, ברוב המקרים אנחנו רואים את האפקט באותו שנייה שאנחנו שמים את המחט. כשאנחנו מדברים בגדול, יש לנו כאבים כרוניים ויש כאבים שהם אינם כרוניים, זה נותן פתרון גם וגם? גם וגם. כמובן שלבעיה כרונית צריך סדרה של טיפולים על מנת לקבל אפקט של הקלה. בבעיות אקוטיות האפקט הוא מיידי ובדרך כלל טיפול 2 הבעיה נפתרת. ופציעה? כמו מה למשל? פציעה, פציעה של פציעת רגל, פציעת יד, נקע בקרסול, סיבוב של הברך. עוד פעם, אם זה סיבוב של הברך, אז בהחלט כן, אז עוד פעם, דיקור באזור מסוים, באזור הרקה, פותר את הבעיה של הסיבוב בברך, בדרך כלל רואים את ההחלמה המהירה בעקבות הסיבוב בברך. וברגע שעבר הכאב, הוצאת את המחט, תוך כמה זמן הכאב חוזר? זה משתנה מאדם לאדם. יש אנשים שזה מחזיק אצלהם שעה, שעתיים, שלוש. יש אנשים שזה בעצם הטריגר להתחלת הריפוי. והוא מתאים לכל סוגי האוכלוסייה? ילדים, נשים, גברים, מי שרוצה... הוא מתאים לכל סוגי האוכלוסייה. יש לי היום פציינטים בני 4, שן דוקר, בני 2. הוא מתאים למעשה לכל סוג של אוכלוסייה. ההבחנה היא נעשית על ידי נקודות הבחנה שנמצאות בצוואר ובאזור העורף. וגם ההבחנה נעשית בעזרת הבטן, כך שיש אנשים שאני לא מסוגל לקחת מהם את ההבחנה פה, אני לוקח את ההבחנה מאזור הבטן. תחליף ראש. בדיוק, ודוקר באזור הראש. אוקיי. בשורש פילוסופיית הרפואה עומד העיקרון שהאדם הוא מיקרוקוסמוס של המקרוקוסמוס. במילים אחרות, האדם הוא עולם קטן, וכל התהליכים הפנימיים שבו משקפים בעצם את העולם הגדול. ברפואה הסינית מאמינים בשילוב של רוח וחומר אשר מסומנים כהין ויאנג. בואו נשמע יותר מאייל מליחי, שאיתו יחד נדבר על רזי הרפואה הסינית ועל הטיפול במחלת האור ויטלגו בדרך זו. שלום לך אייל. שלום. מהי בעצם מחלת האור הויטיליגו? מחלת האור ויטיליגו זאת מחלה שהיא קשורה למחלות האוטואימיוניות. זאת מחלה שפוגעת באור וגורמת לחוסר פיגמנטציה על האור.
כאשר המחלה הזאת מגיעה, רואים שהיא תוקפת ילדים בני שנתיים ואנשים בני 90. לצערנו ברפואה המערבית אין פתרון לזה. הפתרון הוא רק קוסמטי בלבד. יש טיפול שנקרא פוטותרפיה, שנקרא פובה, שבאמת נותן פתרון חלקי מאוד ומצריך טיפול ארוך מאוד, עם כל הסיכונים של, שמתלווים לזה. הרפואה הסינית כבר נתנה פתרון למחלה הזאת כבר לפני קרוב ל-3,000 שנה. הבעיה הייתה זאת שזאת מחלה שהטיפול שלה הוא איטי. לפני הטיפול, מאיפה המחלה הזאת? מה מקור הבעיה? על איזה רקע מופיעה המחלה הזאת? מאיזושהי סיבה שאנחנו לא יודעים. מערכת החיסון יוצאת מכלל איזון והיא מתחילה לתקוף את תאי הפיגמנט בגוף. ברפואה הסינית אנחנו משערים שזה נובע ממצבים נפשיים, תזונה לא נכונה, חשיפה לחומרים כימיים, חשיפה לקרינה, זיהום אוויר, כל מיני טריגרים שעשויים לגרום למערכת החיסון לצאת מכלל איזון. כלומר, אי אפשר לדעת מאיפה זה בא. אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים מאיפה זה נובע, אנחנו משערים ממה זה נובע. כאשר מטופל מגיע אליי למרפאה, אני בודק ואני כן יכול לדעת בערך מאיזה סיבה. זאת אומרת, אם יש לי סיבה של מצבים נפשיים, רגשיים או כעסים, אז אני כן יכול לדעת את זה. אבל אם זה היה זיהום אוויר או קרינה או חשיפה למזון לא טוב, אז אני לא אראה את זה. כלומר, אז מה שאתה אומר שזה יכול להופיע בגדול או מבעיות נפשיות כאלה ואחרות, או מבעיות, נקרא להם גשמיות כאלה ואחרות, אוכל או... אורח חיים. אורח חיים בדרך כלל. אם הרפואה המערבית לא נותן פתרון, הרפואה הסינית כן נותן פתרון. נכון. מה הפתרון של הרפואה הסינית ואיך מטפלים ומצמצמים את הבעיה? אוקיי, את הטיפול הזה התחלתי לטפל לפני משהו כמו 10 שנים. הטיפול הזה עבר המון גלגולים עד היום. היום פשוט תאמנו את הטיפול ספציפית לאדם המערבי, לאדם הישראלי, כי בדיוק הטיפול העתיק הוא מתאים יותר לסינים, לא מתאים לנו, לצערנו. לסינים כמטפלים או כמטופלים? לסינים כמטופלים, לא כמטפלים. הטיפול הוא כולל 3 דברים. זה דיקור סיני של פעם בשבוע, פורמולה סינית, שזה קומבינציה של תרכובת של צמחים, שלוקחים את זה יום-יום בבית, וחומר מסוים שמוכרים על האור. בדרך כלל תוך חודש עד חודש וחצי אנחנו רואים חזרה של פיגמנט, והדבר הכי חשוב, אנחנו באמת תוך חודש, חודש וחצי המחלה נעצרת. אנחנו לא רואים כתמים חדשים שיוצאים, שזאת הבעיה העיקרית של המחלה הזאת. שהיא מתחילה להתפשט, אז כל הגוף מתפשט. היא מחלה שכיחה? היא מחלה די שכיחה. לצערנו היום אנחנו רואים זה המון. זאת אומרת, כנראה בגלל, כמו שיש עלייה בנושא של סרטן, זה כנראה אנחנו רואים זה עלייה של כל מיני מחלות האוטואימוניות שרואים. ולא לוקחים את זה ישר לשמש או... לא, שמש דווקא לא, דווקא שמש עשויה לעזור לחזרה של פיגמנט. זאת אומרת, זה לא השמש עוד שגורמת למצב הזה. אז הפתרון שאתם מציעים, אתם, הרפואה הסינית, באמצעותכם, דיקור, שימוש בפורמולות ו... וחומר מסוים שמורחים על האור, זה מיצוי של צמח מסוים. וחומר מסוים שמורחים על האור. תודה לדוקטור הילה גבע אבירם, למריאל מליחי ולמר יצחק זילברשמיט. אנחנו מסיימים. בתוכניתנו להיום, אנחנו ניפגש בתוכנית הבאה עם עוד נושאים מרתקים של בריאות ונפש, ובינתיים צריך לזכור שבריא לדעת. תודה רבה, להתראות.